כל אחד מאיתנו ייקח על עצמו עוד חיזוק ועוד חיזוק, לא משנה, משהו קטן אפילו. כל אחד ייקח לעצמו, רבותיי, אתה יודע מה? לא אמרת עד היום תהילים, שני פרקי תהילים ביום, זה לוקח בדיוק דקה וחצי. הקטנים אפילו, שיר למעלות ציינה אל הרים, שעוד מעמקים קראתיך השם. אתה יכול להיות עוד יום אחד עוד להוסיף עוד מזמור, יאללה, המנצח מזמור דוד הנחה השם ביום צרה. עוד אחד למנצח בלגנות מזמור שיר. וואללה, ארבע פרקים ביום אמרתי כל יום. אתה נמצא באיזה מקום, אומר שיר למעלות כמה וכמה פעמים. אתה יכול לדעת מה פרק אחד, מה מילה אחת של תורה, של תהילים יכולה להציל. יש לכם מושג. אני חייב לספר לכם, לסיים לכם בסיפור הזה שתבינו על מה אני מדבר. אני סיפרתי זה כמה פעמים ואני אחזור עוד הפעם. תראו מה זה עוצמה של יהודים, מה זה עוצמה של אמונה, מה זה עוצמה של פסוק, עוצמה של ברכה. היו כמה חבר'ה שהם היו, הם היו במלחמות של ישראל, במלחמות הכבדות. הם כבר מבוגרים. והם באו ככה לעשות ישיבת, איך קוראים לזה, מחזור ביחד, יושבים ביחד המפקדים, גנרלים, מבוגרים כבר, איזה מפקד, איזה גנרל, הוא מפקד על המקל שלו. כולם זקנים. אז הם באו, ישבו ביחד, והביאו להם בורקסים. אז אתם יודעים, כל אחד מטבע הדברים, היו שם גם דתיים, אז הם שמו כיפות, והביאו בורקס, אז אחד אומר, סלח לי, תגיד, אני לא יודע מה מברכים על בורקס, שהכל על בורקס זה אוכל? אתם יודעים, הוא לא אומר, זה יוצא ידי חובה, הוא לא יודע מה זה יוצא ידי חובה. שהכל על בורקס זה אוכל? אז אחד המבוגרים אומר לו, אוכל, באבו אבו האוכל. אתה מאיפה נהיית לי רב? חלק אוכל, לא אתה יודע. בוא אני אספר לך. אני אספר לך ותראה שיש לי מסקנה להלכה, אני עושה פלפול, ואני אראה לך שזה אוכל. וואה, מה זה? וואלה, נהיה בן אדם פוסק, יש לך ספר שוט? שוט! בוא נראה. אמר, מה אני אספר לך? אומר, תראה שאנחנו היינו במלחמה, במלחמת ששת הימים הגיעו המצרים, ואנחנו היינו עם הטנקים שלנו, ופתאום אנחנו מוצאים את עצמנו, שאנחנו טנק אחד, מושמונה טנקים של סורים כמדומני, סורים. עומדים מולנו. מה יכול טנק אחד מול שמונה טנקים סורים? תגידו לי אתם. זה, הוא אומר, פיצצו לנו אחד אחרי השני, שלנו אחרונים. וזהו, אנחנו חכים לבום. אחד אומר לנו, חבר'ה, מה אתם מטומטמים? אתם חכים למות? מה אתם רוצים שנעשה? מה נעשה? אמר להם, בואי נה, יש אלוקים, מה אתם נורמלים? וכולם בלי כיפה. הוא בלי כיפה. אומר, יש פה מישהו שיודע איזה פסוק, איזה הלכה, איזה משנה, שיגיד. אף אחד לא יודע כלום. מסכנים, לא יודעים כלום. אחד אומר, וואלה, אני יודע ברכה. אמר, מה תברך? מה אתה יודע לברך? תברך. הם מכניסים את הפגז, הוא מברך על הפגז. ברוך אתה השם שהכל נהיה מדברו, כולם צוקים, אמן! הוא לוחץ על הפגז, הוא אומר, הורדנו שני טנקים. עוד פעם שהכל נהיה מדברו, שני טנקים. שמונה טנקים, שש, שמונה פעמים שהכל נהיה מדברו, אין טנקים, שם נלבד. אז הוא אומר לו, תגיד לי, אם שהכל נהיה מדברו אוכל טנק, תגיד לי, שבורקס זה לא אוכל, תגיד, אתה נורמלי.